שלום חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון מבית קטלן TV. למרות גודלה הצנוע יחסית, המדינה שלנו השפיעה בצורה מטורפת על העולם באמצעות התקדמותה הטכנולוגית והמדעית. בפריצות דרך רפואיות מצילות חיים ועד לפלאים טכנולוגיים משנים משחק, בואו נראה את 10 ההמצאות הישראליות ששינו את העולם והשאירו חותם שיישאר פה לעוד הרבה מאוד זמן. לפני שנתחיל אני רוצה לספר לכם על הגרלה מטורפת שאני עושה על אוזניות אלחוטיות של JBL. מה צריך לעשות בשביל להשתתף? הירשמו לערוץ בעזרת כפתור הסאב ואתם בפנים. ברגע שנגיע ל1000 סאבים מבחר אחד או אחת מכם שיזכו באוזניות. בהצלחה למשתתפים, בואו נתחיל. במקום העשירי מדורג הקונספט המהפכני של חלונות סולאריים שפותח על ידי חברת פיתגורס סולאר הישראלית. מדובר בחלונות חסכוניים באנרגיה המשלבים תאים מיוחדים שמאפשרים לבניינים לרתום את האנרגיה הסולארית ללא צורך בפאנלים סולאריים מסורתיים. החלונות הסולאריים שינו את הדרך בה אנו מסתכלים על הפקת אנרגיה מהטבע. במקום התשיעי יש לנו את טנק מרכבה סימן 4, שנכנס לרשימת 10 הטנקים הכי טובים בעולם. הטנק הוא פיתוח ישראלי כחול לבן שפותח בעקבות לקחים ממלחמות קודמות. טנק המרכבה נמכר לכמה מדינות ששמן נאסר לפרסום, מה שמראה על הייחודיות ואופן הפעולה היעיל שלו. פיתוח זה תרם רבות להגנת המדינות איתן נעשו העסקאות. במקום השמיני נמצאת הספנת ה-USB. ההצפנה שופרה משמעותית על ידי חברת סנדיסק הישראלית. לחידוש הזה הייתה השפעה עצומה על אבטחת המידע. באמצעות הצפנת ה-USB ניתן להגן על מידע רגיש מפני גישה בלתי מורשית, מה שמבטיח את הפרטיות והבטיחות של נתונים אישיים בעולם שמתפתח ללא הרף לכיוון הדיגיטלי. במקום השביעי קבלו את האפליקציה שמותקנת אצל כולנו בטלפון, ה-Waze. Waze היא אפליקציית ניווט שפותחה בישראל אשר חוללה מהפכה בדרך שבה אנו מנווטים בעולם. הפלטפורמה מונעת על ידי כל נהגי ישראל בזמן אמת ומספקת להם מידע עדכני על תנועה בכבישים, מה שהופך את הנסיעה היומית לחלקה ויעילה יותר. על ידי ניצול הכוח של נתונים מהרבה נהגים, Waze שינתה את הדרך שבה אנו נוסעים והפחיתה באופן משמעותי את עומסי התנועה. במקום השמיני נמצאת המצאה הגאונית של שמחה בלס. המצאת ההשקיה בטפטוף חוללה מהפכה בחקלאות בעולם. שיטה זו חוסכת במים על ידי הספקתם ישירות לשורשי הצמח, מזעור פסולת ומיטוב של תפוקת היבול. השקיה בטפטוף חיונית במיוחד באזורים שבהם מחסור במים הוא אתגר תמידי. ההמצאה הגדילה את ייצור המזון ושיפרה את פרנסתם של אין ספור חקלאים ברחבי העולם. במקום החמישי נמצאת הפילקאם, שפותחה על ידי חברת מטרוניק הישראלית. הפילקאם היא בעצם קפסולה זעירה ניתנת לבליעה, אשר מכילה מצלמה המאפשרת לרופאים לראות את מערכת העיכול ללא צורך בשיטות פולשניות מסורתיות. זה הפך את האבחון והטיפול לידידותי ויעיל יותר למטופל באופן משמעותי, מה שהביא למהפכה בתחום הגסטרואנטרולוגיה. במקום הרביעי מדורג כונן ה-USB. זוהי טכנולוגיה שהומצאה בשיתוף חברת M-Systems הישראלית. המכשירים הזעירים והאדירים האלה עיצבו מחדש את הדרך שבה אנו מעבירים מידע. לפני הופעתו, שיתוף נתונים דיגיטליים היה תהליך ארוך ומייגע שכלל צריבה על דיסקים ותקליטורים. העיצוב הקומפקטי ויכולת האחסון העצומה שלו הפכו אותו לכלי בכל מקום עבור כולם. אכן מדובר בהמצאה קטנה עם אפקט עצום. את השלישייה הפותחת נתחיל עם מובילאיי, חברה ישראלית המתמחה במערכות סיוע מתקדמות לנהגים. המערכות החדשניות שלהם, הכוללות חיישנים מבוססי ראייה ובינה מלאכותית, עוזרות לנהגים להימנע מהתנגשויות על הכביש ולסייע בשמירה על נתיב הנסיעה. לטכנולוגיה של מובילאיי הייתה השפעה עצומה על תעשיית הרכב, והיא הפכה את כלי הרכב האוטונומיים למציאות בעתיד הלא כל כך רחוק. במקום השני נמצאת מערכת ההגנה מפני טילים כיפת ברזל, שפותחה על ידי רפאל בישראל. טכנולוגיית מהפכנית זו נועדה ליירט ולהשמיד רקטות קצרות טווח ופגזי ארטילריה באוויר. היא מגנה על ערי ישראל מפני אין ספור התקפות טילים, הצלת חיים ורכוש, תוך הפחתת הלחץ הפסיכולוגי של חיים תחת דיום מתמיד. כיפת ברזל נמכרה למספר מדינות ברחבי העולם, אחרי שראו את רמת הדיוק ואחוזי הפספוס הקטנים שהסוללה מצליחה להגיע אליהם. אין לי ספק שמדובר בהמצאה חשובה מאין כמוה, במיוחד בשנת 2023. ואת המקום הראשון מקבל הריווק, המצאה יוצאת דופן ששינתה את חייהם של אנשים עם מוגבלות בגפיים התחתונות, אשר פותחה על ידי דוקטור עמית גופר. הריווק מאפשר לאנשים בעלי נכות לעמוד, ללכת ואפילו לטפס במדרגות. למעשה הוא משחזר מידה מסוימת של ניידות ועצמאות. ההמצאה הזו הציעה תקווה חדשה עבור אלה עם פציעות בעמוד השדרה, ואפשר להם לחוות באופן מלא יותר את החיים בדיוק כפי שחוו לפני הפציעה.
זהו חברים, הגענו לסוף הסרטון. מטפטפות ודיסק און קיז ועד למכשירים רפואיים משני חיים, המצאות ישראליות הותירו חותם על העולם ללא ספק. חידושים אלו שיפרו את החיים, קידמו תעשיות וסללו את הדרך לעתיד טוב ויעיל יותר. המסירות שלנו לחדשנות ולפתרון בעיות ממשיכה להוות השראה ולעצב את העולם. איזו המצאה אתם חושבים שהשפיעה הכי הרבה על העולם? ספרו לי למטה בתגובות. ואם יש לכם עוד רעיונות לסרטונים, אל תתביישו להגיב. מקווה שנהנתם. להתראות.